העבר, המחר, הצבעים, הנופים, האהבה, הנשמה. כל אלה הם חומרי הגלם הטובים בעולם, אבל יצירת אומנות אמיתית צריכה הרבה יותר מזה. רעיון גדול, תכנון מוקפד, ניסיון, יצירתיות והמון תשוקה בוערת כדי להפוך חזון למציאות. ואז להמשיך לעצב, לדייק וללטש, ורק כשהכל משתלב יחד, נולדת יצירה חד פעמית שמצליחה להשאיר חותם במקום הכי מרגש בעולם. רם אדרת וסלעית נדל"ן מציגים את אדרת ירושלים, פרויקט המהווה את אבן הפינה בגבעת המטוס. אדרת ירושלים, המחר של ירושלים, מחכה לכם כבר היום.